אנו החוט המחבר, המאחה את הפצעים, מחזק את הגוף עם רוח ללא דיבור, המזין ומפתח זרועות שנוגעות ומרגיעות, שנפתחות ומתרחבות ללא מידה וגבול, שנוגעות ונחרחות, טובות אריג חזק, כדי שאף אחת מאיתנו לא תיפול קורבן שוב. אנחנו הכלי הבלה, שבו לא חסר דבר. אנו המעיין הקדוש, ממנו נובעים החיים. כשאנו יולדות תינוקות, כשאנו מציעות חיוכים, כשאנו שמות את גופנו להציל את חייהם של אחרים. כשאנו עומדות בפני המדכא, שרות ביחד. לעולם לא נשתוק, לעולם. לעולם לא תישאר מי מאיתנו לבדה. לא אחת פחות, לא אחת יותר. כולנו אחת. אנחנו כולנו.